אנחנו מפחדות להיות מוגזמות יותר מדי, שזה לא יתקבל. דווקא הדברים האלה שבהם אנחנו יותר מדי, מביאה את ה-200 שלך, מביאה את המטרות הכי גדולות שלך. וואו, כמה שנים של קיבוץ, הסתרה, בושה. יכולנו לחסוך מעצמנו. זה מסע חיים להתבונן פנימה וללמוד את תוכי ולהבין מה יש בי ומה יש לי לתת, ולהסתכל בעיניים טובות על זה, מאפשר לי להכיר במתנות שיש לי לתת. ברוכה הבאה, אישה מרפאה. זה המקום בו את יכולה להרפות, להיות, להקשיב, להתחבר ולהיזכר שאת לא לבד במסע שלך. אני עידית, יוצרת של אישה מרפאה, רשת ריפוי נשית, אישית וקולקטיבית, ואני מזמינה אותך להצטרף למסע ולקבל השראה. שלום וברוכות הבאות לאישה מרפאה, מרחב בו כל אישה יכולה להתחבר לרפואה שלה, לאישה מרפאה שהיא, דרך סיפורים ונשים שונות, וזה מרחב לריפוי נשי, אישי וקולקטיבי. והיום אני ממש מתרגשת לארח את נועה פרידמן, אישה אהובה ברמות, אני חברה טובה, ואיזה כיף שאני מגלה אותך עוד ועוד ועוד. נכון. מכשירה מנחות למעגלי נשים ונערות, ואני זוכה ברגעים אלה, גם בתקופה הזו, אני עכשיו אצלך בקורס, ווואו, הוא פותח לי עולם ומחזיר אותי אליי, והקלף שלך באישה מרפאה הוא קלף 5, את שליחה, ובאמת שזה השליחות שלך, להזכיר לכל אישה את השליחות שלה. והיום אנחנו יכולים לדבר על הרפואה הזו שלך, שהיא כל כך חשובה בעולם הזה. תודה לך, תודה שאת כאן, תודה שאת חלק מהחיים שלי, ומהיצירה המפוארת הזאת. היא באמת יצירה מפוארת, ממש. תודה אהובה. תודה חיים שלי. אז בואי נתחיל. יאללה. יס. אז אני אוהבת לצלול ישר לעניין. מתי התחיל מסע הריפוי שלך? שאלה מעולה. אני חושבת שבגיל 21, כשהייתי ילדה, אני אוהבת לקרוא לזה, התחיל תהליך ההסתרה שלי. אחותי נהייתה חרדית, בתוך בית, אנחנו דתיים, אבל ציוני דתי כזה, והתהליך הזה של ההתחרדות שלה יצר כאוס מאוד גדול אצלנו, והרבה בלבול ובלגן והתמודדויות של כולנו בתוך הבית, ואני זוכרת שבתור ילדה קטנה, ישבתי במיטה וקראתי עם עצמי ברית, שאני בחיים לא אמרוד. אני לא אעביר את המשפחה שלי את זה, אני לא אעביר את עצמי, את ההתמודדויות והכאבים האלה, ואז הדרך שלי הייתה מאוד קצרה להתחיל להסתיר כאבים שלי, תשוקות שלי, פחדים שלי, והפכתי באופן מאוד מאוד טבעי וקל להיות ילדה מרצה, שכאילו אני מבינה מה צריך ממני. ואז עברו השנים, והלכתי ללמוד, הלכתי שירות לאומי, התחתנתי בגיל 20, הלכתי ללמוד באוניברסיטה האומנות, כי כל החיים שלי ציירתי, וזה היה אך טבעי, שזה מה שאני אעשה, לא כל כך ידעתי אם זה מה שאני רוצה, רק זה היה כאילו כמו מסלול כזה שהוסללתי בתוכי אליו, לא בטוח שמישהו הסליל אותי כמו שאני חוויתי, שאני מוסללת לשם, ואז באמצע השנה באוניברסיטה אמרתי, כאילו, מה אני עושה פה? פתאום הבנתי שכאילו, מה אני עושה פה, ואיך אני נראית, ומי אני בכלל? הייתה איזושהי הכרה כזה, בזה שאני לא ממש זוכרת מי אני, לאן אני הולכת, ומה אני רוצה מעצמי. אני אקצר את זה, ומפה לשם נסעתי לאיזשהו טיול בחול, חזרנו, ואמרתי, אני צריכה לעבוד עם אנשים. אני צריכה אנשים, זה מה שאני אוהבת, אנשים. הגעתי למכללת רידמן, עשיתי ככה לתוכניה, זה. וואו. ממש. והלכתי ללמוד 4 שנים של התמחות בתרפיות מגע, כי זה מה שנבחר עבורי. ומשם התחיל תהליך ההתגלות שלי. אם עד אז הייתי בתהליך של הסתרה, אז משם התחיל תהליך ההתגלות. ותהליך ההתגלות היה לא פשוט, והוא ממשיך עד היום. אבל זה היה להתחיל לקלף את הסיפורים, את העטיפות, את ההגנות, את מה שהייתי רגילה לחשוב על עצמי, את הבחירות שעשיתי עד אז, שלא באמת היו בחירות מהעומק, אלא היו גם אוטומטיים וגם דברים שחשבתי שיתאימו לסביבה שלי.
והתחלתי ללמוד את תוכי. ואם רגע שואלת על מסע הריפוי, אני חושבת שזה המסע הריפוי הכי משמעותי, זה איזושהי מטריה גדולה, מה שאני אומרת, שבתוכה היו כל מיני רגעים ותחנות בדרך, אבל זה המסע שהחזיר אותי, החזיר ומחזיר אותי פעם אחרי פעם לתשוקה שלי, לשליחות שלי, לסיבה שבאתי לפה לעולם, לסיבה שנולדתי לבית שנולדתי, ויש לי את האישיות שלי, ואת האהבות שיש לי בחיים, וזה המקום שאני מאמינה ומקווה שעד סוף ימיי אני אמשיך לצעוד בדרך הזאת, של לגלות עוד ועוד את תוכי, כדי לגלות עוד ועוד מה יש לי לתת. וואו, גם זה ממש חזק ממסע של הסתרה למסע של גילוי. כן, כן, ממש. ומתי את מרגישה שהריפוי שלך הפך לשליחות שלך? קודם כל, בכלל זאת הבנה, מה שאמרת עכשיו, שהריפוי שלי זה השליחות שלי, זאת הבנה שקרתה במהלך הדרך, כי לדעתי יש כל כך הרבה רגעים שאנחנו אומרים, אני אמרתי לעצמי, ואני מאמינה שעוד הרבה אומרים, כאילו, נדפקתי, כאילו, לא למדתי את מה שהייתי צריכה, או נתקעתי בחיים שאולי יכולתי בחיים אחרים לפרוח יותר, או נתקעתי עם כל מיני פאקים בי. והתהליך ריפוי הזה, שאני עוברת עם להתקרב ולקבל, לפני לאהוב, לקבל את המסע חיים שלי, ואת הדברים שעברתי בדרך, ואת הפגמים שיש בי, ולהבין שהריפוי הוא לקבל אותם, ולהבין שהם, המסע חיים הזה, המבנה אישיות הזה, מי שאני, שם תמונה השליחות שלי, זאת הבנה, שהיא לא קרתה ברגע, כי יכולתי, כל כך הרבה זמן חשבתי שפשוט, אני לא מספיק. ואני בינונית. אני חמודה, אבל בואי, יש אנשים שהם פסנתרנים, יש אנשים שהם מתמטיקאים, מה אני? סבירה. אני סבירה בכל מיני דברים, אבל אני לא נוצצת עד הסוף במשהו, אני לא מרגיש שאני נוצצת. ואז אמרתי, טוב, אז אם אני כזאת פגומה או בינונית, אז כאילו, זה הדפקה שלי? אז כאילו, אם זה נשארתי, זה הסיפור שלי בחיים? ואז ההכרה בדפקות שלי, כחלק מה-DNA הייחודי שלי, לא, אין עוד מישהי עם כל הדפקות האלו, עם הסיפור חיים הזה, או עם הנראות הזאת, או עם התנועתיות הזאת, אין עוד מישהי, את אחרת, ולך יש את הדפקות שלך, ואת המתיקות שלך, ואת הכוחות שלך, ואז להבין שהריפוי, לגלות את מה שיש בי, שם תמונה השליחות. כאילו השליחות זה בלהבין, השליחות שאני מאמינה שיש אצל כל אדם, השליחות תמונה בהכרה ובקבלה של כל הדבר הזה שקוראים לו אני, שהשליחות נגזרת דווקא מתוכם, אני לא צריכה לתקן משהו, אני יכולה להתפתח, אני יכולה להתרחב, אני לא צריכה לתקן את הפאקים שלי, שם המתנות שלי, דווקא בהם. זאת הייתה הכרה והבנה מטלטלת ומרפאת בעצמה. כל הזמן אני רוצה לתקן את עצמי. כל הזמן, אני זוכרת שבאתי למטפל שלי, אמרתי לו, תתקן אותי. אני זוכרת שבאו אליי נשים ואמרו לי בדיוק את אותם המילים, תתקני אותי. וואו. ואני חושבת שזה איזשהו כאב בסיסי אצל הרבה מאוד אנשים, החוויה הזאת של, אני פגומה, תקנו אותי. אם נתקן, אז כאילו, אם נתאמץ להיות משהו שאנחנו לא, אז כאילו, פספסנו את הסיבה שדווקא הביאו אותנו ככה. ממש, גם משהו שאני שומעת הרבה כזה, אם יש ריפוי, זה אומר שיש פצע, או שצריך לתקן או לטפל, הריפוי קורה תמיד. נכון. זה משהו שהוא, מרגישה שכזה להתחבר לרפואה הזו, זה פשוט לאפשר לזה לקרות. להשתנות, לגדול, לגלות ולעבור דרך כאילו לעשות כל נשמה בעולם הזה חובה, כאב ועצב וטראומות שונות, וכולנו באנו פה בשביל זה, זה מה שמלמד אותנו ומחבר אותנו אלינו, לקוחות שלנו. מכל כאב יש את הלמידה. לגמרי, ואני אפילו רוצה לחזק את מה שאת אומרת ולהגיד שכל כאב, כל תנועת התפתחות, כל תיקון שאנחנו עוברות בחיים שלנו, שם תמונה השליחות. כאילו, אני תמיד קוראת לזה שאנחנו עוברות איזשהו מסלול הכשרה בחיים שלנו. אז, ואני מאמינה שכל התמודדות שיש לנו,
וכל פצע שיש לנו, הריפוי הוא לא בלתקן את הפצע, הוא בלהבין שהתהליך שאני עוברת עם הפצע שלי או עם ההתמודדות שלי, שם יש לי מתנה לתת, שם תמונה השליחות. אנחנו עוברות מסלול הכשרה בחיים שלנו, שמכשיר אותנו לתת מתוכו את המתנות שלנו. המסלול הכשרה הזה הוא חשוב, ולי יש את המסלול הכשרה שלי, ולך יש את המסלול הכשרה שלך, ומתוך המסלול הכשרה הזה, אנחנו מגלות גם את הכוחות שלנו, וגם את המתנות שיש דווקא לי, דווקא לך לתת. והמסלול הכשרה הזה הוא חשוב להתבונן עליו, הוא לא קורה על הדרך, הוא לא קורה במקרה, הוא לא קורה סתם, הוא קורה כי יש לו מטרה, מתוכו להביא מתנות. נכון, מדהים. זה גם שאלה שאני אוהבת לשאול, כי אצלי זה היה נגיד בבת אחת, איזושהי נקודה שממש הלכתי לעשות איוואסקה בפרו, כשאני אחרי שהתמודדתי כמה שנים עם בולימיה ודיכאון והרס עצמי, ובתחתית כבר אין לי פחד למות. כן. עכשיו זה אוקיי, שמשהו הרים אותי מפה, והתמסרתי למדיסינה הזו, ובאחד הטקסים אני זוכרת שפשוט ישבתי ואמרתי, וואי, אני לא סבלתי סתם. ושם הרפואה שלי. והרפואה שלי, הריפוי, זה אהבה עצמית, וזה מה שאני הולכת להעביר הלאה לאנשים. בול. וזה היה כזה, כן. ומהמקום הזה גם אפשר לי להודות על כל הכאב והקושי והאתגר, ולראות שוואו, זה נתן לי כל כך הרבה כוחות, וגילה לי את מי שאני. גילה לך את מי שאת, ואת מתנות שיש לך לתת, כן. בזכות ההתמודדות המורכבת הזאת, והדבר המדהים הוא, זה להסתכל על כל התהליך שעברת שם, ולגזור מתוך זה, אני אוהבת להשתמש במילה DNA, את ה-DNA של מה שאת עברת, כדי שתוכלי לעזור לאחרים, לאחרות לעבור את זה. כי בסופו של דבר, מה זה השליחות שלנו? זה להבין שיש לי איזה שהם 2 צעדים קדימה, ממישהו אחר. ולמישהו אחר יש 2 צעדים קדימה ממישהו אחר. ובזכות ההבנה מה עשיתי, אני יכולה להעביר את זה למישהו אחר. זה כמו היום בקורסים להכשרת מנחות שאני עושה. מה אני מלמדת? אני מלמדת את מה שאני יכולתי להתבונן, לראות מה אני עושה במעגלים, מה עובד לי בלהוביל, מה עובד לי בלהנחות, מה עובד לי בלאסוף נשים, מה עובד לי... ואז אני לקחתי, מההתבוננות הזאת לקחתי, ובניתי הכשרה. שאנשים יוכלו לקחת את זה, להטמיע בהנחיה שלהם את מי שהן, ולקחת את הכלים שאני כבר אספתי בדרך שלי. אני חושבת שזה כל הסיפור בעצם, זה להבין מה אני כבר עושה. אנחנו אומרים הרבה פעמים, שאנחנו נהיה walk the talk. כן. ואני אומרת, בוא נהיה talk the walk. זאת אומרת, נלמד, או נוביל, או ננחה, או ניתן את המתנות, שאנחנו חיים בעצמנו. כי לשם הוכשרנו. כן. אני יכולה בעצם ללמד את מה שאני עושה כבר, או את מה שאני עשיתי, את מה שאני עברתי. ואני חושבת שהשליחות מונה ב-talk the walk. לדבר, ללמד את הדרך שאני כבר עשיתי. מדהים, כן, כן. זה מדהים שאת השאלה הזאת, זה גם מתי הריפוי הפך לשליחות, והשליחות שלך זה להראות לכל נשמה את השליחות שלה. כן, לעזור לה להכיר. קודם כל בכלל להכיר שאנחנו שליחות. אצלי בקורס, את היית במפגש הזה, המפגש הראשון אצלי, אנחנו מתחילות בזה שאנחנו שליחות. עכשיו, לפעמים המילה שליחה, זה מילה שמעוררת התנגדות. כאילו שליחה, מה אני משה רבנו? כאילו, מה זה שליחה? מה אני הרצל? לא יודע, מה זה שליחות? זה נראה מילה נורא גדולה. כאילו של אנשים שעומדים על איזה הר ומביאים בשורה. גם אישה שעומדת במטבח, ומגדלת 4 ילדים, יש לה בשורה להביא. היא עברה דרך. ושליחות נמצאת בכל כך הרבה ניואנסים קטנים. ורגע להכיר שאני לא צריכה לעמוד על הר כדי להיות שליחה. אני שליחה מעצם היותי, וההכרה בשליחות שלי זה להבין מה יש בתוכי, מה נמצא בתוך ארגז הכלים. ארגז כלים לא רק מה השימושים של האיכויות שלי, אלא בעצם היותי. אמרתי את זה קודם, כאילו באיך שאני נראית, באיך שאני מדברת, בפאקים שלי, בפצעים שלי, בהתמודדות שעברתי, בבית שממנו הגעתי, שם יש לי מה לתת, משם יש לי מה לתת, משם. וזה נמצא בכל כך הרבה רגעים. זה כמו שפעם אמרתי, שכל הזמן אומרים לי שאני מחייכת. תגידו לי שאני חכמה, תגידו לי שאני השראה, מה זה מחייכת? כאילו, כולם מחייכת? זה לא, אין בזה ממש. עד שפגשתי את השכן שלי.
שקשה לו אפילו להגיד לי בוקר טוב. אז אמרתי, אוקיי, יכול להיות שיש בכל זאת משהו בחיוך הזה, בהערת פנים הזאת. שאני אומרת את זה כאילו על הדרך, אבל ההבנה, כשהבנתי שכאילו זה לא, שזה כל מה שמוצאים בי להגיד לי שאני מחייכת. יש בזה מתנה. ורגע להכיר בזה שחלק מהשליחות שלי, זה שאני מאירה פנים לאנשים. אני עושה את זה בסופר, אני עושה את זה כשאני מנחה, אני עושה את זה כשאני אימא, אני עושה את זה כשאני חברה, אני לא שמה שאני עושה את זה, זה גם לא נראה לי כזה נחשב. אבל רגע, ההכרה הזאת שהשליחות שלי תמונה, גם בדברים שאנחנו עושים באלן אלן. לפעמים אנחנו אומרים כאילו, זה לא נחשב, זה לא הדבר. לא, דווקא שם, דווקא בדברים שאנחנו עושים באלן אלן, שם יש לי מתנה גדולה לתת. חלק מהשליחות שלי תמונה בדבר הזה. זאת גם הבנה מאוד משמעותית. ממש, ממש. זה מתחבר גם להבנה שיש לי השפעה. ממש. לכל אדם ואדמה יש השפעה. נכון. כן. נכון. ואז זה מתחבר, אז איך אני רוצה להשפיע? ואני גם שמתי לב, איזה יום אחד עשיתי מין תרגיל כזה, ראיתי שכשאני לא מחייכת לאחרים, אף אחד לא מחייך אליי. וואו. אבל אם אני עכשיו אבוא ואני אכנס ואחייך, אני אקבל גם חיוכים בחזרה. וואו, וואו. זה חזק. ממש, ממש. ואת יודעת, וזה גם, יש לזה שתי שאלות, הייתי אומרת. איך אני יכולה להשפיע טוב? איך אני יכולה להשפיע? כאילו, באקטיב אאוט כזה? ואיך אני פשוט משפיעה? כי זה שתי תנועות שונות, לכאורה. כאילו, יש משהו אקטיבי שאני עושה במודע, אני באה להנחות מרחב, אני יודעת שאני הולכת להביא שם כלים, ויש גם השפעה שקורית בלי שאני אפילו שמתי לב. מעצם הנוכחות שלי, מעצם התדר שאני מביאה איתי, יש לנו כל אחד מביא תדר אחר, נכון? מעצם הדברים שאני עושה שקל לי, שאני אפילו לא שמה לב שאני עושה אותם. כאילו, זה גם להבין איך אני משפיעה אקטיבית, והכרה בזה שאני משפיעה רק מעצם זה שאני מסכימה להיות אני. כי לפעמים אנחנו מנסים להידמות למישהו אחר, או לשנות את דרכנו, או להתאמץ להיות משהו שלא ממש נעים לנו להיות בו. כי אולי ככה זה יהיה משמעותי. אני חושבת שאנחנו מצמצמים את ההשפעה שלנו, כשאנחנו מנסים להיות משהו שאנחנו לא. כן. ככל שאני מסכימה יותר להתקרב לנטיות הטבעיות שלי, ולאהבות הטבעיות שלי, ולתשוקות הטבעיות שלי, זה משפיע הרבה יותר. כאילו, תמיד אני אומרת, הוא שם למעלה, בסביבנו, בתוכנו, נמצא בכל מקום, הוא לא יתבלבל. אנחנו חושבים שהוא יתבלבל. למה הבאת אותי בגובה 1.60 מטר? התבלבלת. או למה הבאת אותי תזזיתית כזאת? כאילו, זה, אני מנסה כאילו להחזיק את עצמי, ולא לעשות יותר מדי, כאילו, עכשיו הוא לא יתבלבל. הוא ידע למה הוא הביא אותי בנראות הזאת, עם הסיפור חיים הזה, עם הכוחות, עם היכולות, ועם גם עם הדברים שאני לא יכולה. הוא יודע, אני יועדתי לעולם הזה, עם איזושהי מטרה, עם איזושהי שליחות, דווקא דרך כל הסגנון הזה שמתבטא דרכי. זה אומר שכדי שיש סיבה לפאקים וליכולות ולכוחות וליופי ולסיפור חיים הזה, יש סיבה לזה, והמטרה שלי היא רגע לגלות מה אני יכולה לתת דווקא מתוך הנראות הזאת, הדמות הזאת שקוראים לה אני. גם בא לי להגיד, תגידי. זה גם הוא, אבל זה גם את. הנשמה שלך לגמרי בכה, ככה אני רוצה. ככה אני רוצה, ואני יודעת שככה, דרך זו, אני אוכל לממש ולהגשים את עצמי בצורה הכי טובה. עבורי, עבור ההתפתחות הנשמתית שלי. אני מאמינה שההתפתחות הנשמתית שלי, היא תמיד עבור כולם. נכון. כאילו, היא תמיד... כן, מהכלל, כן. כאילו, אם אני מבינה מה ההתפתחות שלי, אני גם מבינה איך זה כאילו אחר כך משפיע, רחב. כמו שאת אמרת, כאילו, את עברת את מה שאת עברת עם הבולימיה, ועם האיווסקה, ועם התהליך, ההתאהבות שלך בעצמך. זה ההתפתחות שאת עוברת, ושתוכלי להעביר הלאה. זה כאילו, אין דבר יותר מספק ומממש מלהרגיש, כאילו עברתי משהו ואני יכולה עכשיו להעביר מישהו אחר, בטיפ, בעצה, ובטח כאילו בדברים גדולים ומפותחים אפילו יותר. בשביל זה באנו, בשביל להבין מי אנחנו, למה נועדנו, מה אני יכולה לעשות עם זה. אני רוצה רגע להגיד משהו על הנועדנו הזה. זה מה שלמדתי מדוקטור יהודה אלעד בן אלול, שהוא אנתרופולוג, והוא מדבר על זה, אנחנו מחפשים כאילו מה הייעוד שלנו. איך אני יודע מה הייעוד שלי? נוסעים להודו,
הולכים מתקשרים, לומדים קורסים, רק אני אדע למה נועדתי כבר, מה הייעוד שלי, איפה אני צריכה להניח את עצמי, איפה אני אתממש הכי טוב. אז הוא אומר, בניין, שבנו אותו. הרי זה לא שבנו בניין ואז אמרו, אוקיי, בוא נראה שנייה למה עכשיו אפשר לעשות איתו. אמרו ככה, עלו צרכים, נכון? היו הרבה אנשים, היו משפחות, היה צפיפות מקום, אז אמרו, בוא שנייה נחשוב מה אנחנו יכולים לבנות כדי שייתן מענה לצורך הזה לאכלס הרבה אנשים ביחד. אז אמרו, אוקיי, נבנה בניין עם קומות ועם דירות בתוכו, וככה נוכל לפתור את הצורך בלאכלס משפחות שלמות. אותו דבר אנחנו. זאת אומרת, הנשמה שלנו בחרה, הקדוש ברוך הוא בחר, זה לא כך משנה. אבל הייעוד שלנו, זאת אומרת, עלה איזשהו צורך בעולם, ואז יצרו אותנו כדי לממש את השליחות הזאת, את הייעוד הזה. זה לא שהגענו לפה ואז אמרו, אוקיי, בוא נחשוב למה את יכולה להיות טובה. הפוך, נולד קודם כל צורך, בקשה בעולם, ואז הביאו אותך כדי לממש את זה, וכדי שנבין למה נועדת, מה צריכה לעשות? תסתכל פנימה, למרכיבים, לראות למה הם יכולים לשמש, למה כל הכלים האלה, המסע חיים הזה, הסיפור שאת עברת, ההתמודדות שעברת, למה בעצם היא נועדה, כדי שמה תוכלי לתת, איך תוכלי להתממש. זאת אומרת, כדי שאני אוכל להבין למה הגעתי לפה, צריכה להיכנס פנימה. לראות מה מכיל תוכי, שאיתו אני יכולה להתממש, בהרבה צורות אפשר להתממש. כן. אבל מה השבילים שלי? האם יש עוד נקודות משמעותיות במסע הריפוי שלך? כן. יש כמה נקודות, אני אגיד 2. אחת, אני חושבת שזה היה סביב גיל אזור 29. הרגשתי שאני, שוב, הרי הכל קורה במחזוריות, כל הזמן. מספירה לה. כן, ממש, ממש. כאילו מה שהיה הוא זה שיהיה, רק במקום אחר כל פעם. לפעמים אנשים אומרים כאילו, אני הלכתי אחורה, אין, אנחנו לא הולכים אחורה, נכון? אנחנו כל פעם מתקדמים בחיים שלנו, אבל אנחנו מגיעים לנקודה דומה שהיינו בה פעם, רק אנחנו נמצאים במקום אחר. אז הגעתי לנקודה נוספת, שוב הרגשתי שכאילו אני לא יודעת לאן אני הולכת, הייתי ממש משבר, כשמשבר קורה אז הוא קורה רוחבית, זה היה בכל הכיוונים. זה היה אני עם עצמי, זה היה בזוגיות, זה היה בעשייה שלי, הרגשתי שאני כאילו בחידלון, ממש. היו כל מיני אירועים מכוננים ככה שנתנו ווליום גבוה לזה, הרגשתי שאני ממש מתה מהלכת, ממש אני יכולה להגיד אפילו, ממש. כאילו אנרגיית החיים שלי שאפה לאפס, היו 2 בנות אז, ואז נזכרתי, במקרה, אם נגיד יש דבר כזה, לא מאמינה שיש דבר כזה מקרה, ששמעתי על פסטיבל פעם שנקרא שקטי, פסטיבל נשים, ואמרתי, טוב, מה לי נשים וזה, בסדר, התפתחות, סבבה, נמצאת שם, אבל נשים זה לא האירוע שלי. אמרתי, טוב, מה אני יכולה להפסיד? התקשרתי לחברה שלי לירז, אמרתי לה, לירז, יש פסטיבל נשים, 3 ימים, עכשיו אני דוסית, אני יכולה לעבור 5-6, נלך לזה 24 שעות, נלך. הגענו לשם, ואת הרגע הזה אני לא אשכח בחיים שלי. אני זוכרת שהיה איזה שאטל שהביא לשם, ירדנו מהאוטובוס, ואני עומדת שם. ואני מרגישה שהגעתי למקום שהתגעגעתי אליו, בלי שידעתי שהתגעגעתי אליו. זה היה פסטיבל של 1,000 או 1,200 נשים, ואני חושבת שזו הייתה הפעם הראשונה שהבנתי שאני אישה. וואו. ממש. זה... חוויתי שם 24 שעות של כל מיני סדנאות, נפגשתי עם כל מיני נשים, כשברקע נמצא כל מיני משפטים שגדלתי עליהם, ואמונות כאלה, נשים, שק מלא נחשים, ואת יודעת, נשים זה לא... פתאום גיליתי נשיות במלוא תפארתה, וסגנונות שונים, ונשים שונות, ויכולות שונות, אמרתי, כשסיימנו את הפסטיבל הזה, חזרתי הביתה, אחרי 24 שעות בסך הכל, אמרתי, אני צריכה כזה בחיים שלי. אני חייבת מזה עוד. הדרך הייתה מאוד קצרה, והלכתי ללמוד הנחיית מעגלי נשים, ופגשתי את עצמי כמו שלא פגשתי את עצמי מעולם, עברתי הרבה סדנאות של התפתחות ושל מודעות, ולמדתי רפואת גוף נפש, אבל את האישה שבי, אני חושבת שפגשתי בפעם הראשונה,
במלוא הדרה, אחרי שנים של מהילדות, שלפעמים אנחנו מפחדים להביא דווקא את האופל שלנו, אני פחדתי להביא את האור שלי. כאילו, את יודעת, בתור ילדה הייתי בולטת מאוד, ומובילה, וחטפתי על זה הרבה כאפות, והבנתי אני זוכרת שגם הרבה אמרו לי, מקנים בך, וכשאני שמעתי שמקנים בך, זה אומר שאני צריכה לצמצם את האור, כדי שלא יתרחקו. ופתאום הגעתי למרחב שאומרים לי, תביא את האור, זה השראה, זה טוב. וזה הייתה תקופה מכוננת בחיים שלי. ומשם בדרך הייתה מאוד קצרה, להיות מנחה בעצמי, ועשיתי המון מעגלים, ואני עוד דווקא רוצה משם לקפוץ לנקודה השנייה שהייתה מאוד משמעותית, כי עשיתי הרבה מאוד מעגלים, ובסגנונות שונים, ולאוכלוסיות שונות, ומצאתי שם המון תשוקה והתרגשות, והתפתחות, והתלהבות, ושליחות. ועדיין הרגשתי שאני בסדר. סבבה. אני עושה מה שאני אוהבת, אני מרגישה שאני במקום. ועדיין אני מרגישה שזה לא וואו. אז אם זה לא וואו, ליאור תמיד אומר לי, תלמדי את בעצמך להנחות, תלמדי את הנחיה, את עושה כל כך הרבה מעגלים. לא, אבל אני עוד לא מספיק, אני עוד לא שם, אני עוד לא. קרא את זה, אני קוראת את תסמונת האישה הלומדת. אני אלמד עוד קורס ועוד משהו, ואני אשתייף בזה, ואני אביא את זה, ועוד שיווק, ועוד ועוד מתודות. for good כזה, כאילו, זה אף לא נגמר, נכון? קרא את זה. ואני זוכרת שעבדתי עם מישהו ועשינו ביחד סדנאות, ותמיד הרגשתי שאני כינור שני. אני טובה בלהיות כינור שני. זה כבר כאב לי בגוף. די. אני זוכרת אחד הדברים שהכי התחדדו לי, עבדתי עם רועי בן יוסף, שפיתח את גישת הכנות. שם הרגשתי שאולי זה בסדר שאני אעשה משהו, גם כשאני מרגישה בינונית, גם כשאני לא מרגישה שזה לא מספיק עדיין. אולי אני יכולה גם ככה. וזה היה הרגע, אני זוכרת את הרגע הזה, שהתיישבתי, ואמרתי, אוקיי, אני פותחת קורסים להכשרה, לא כי אני וואו, לא כי הגעתי, לא כי זה מספיק, אלא כי אני מסכימה לעשות עם מה שיש עכשיו. וזה היה רגע שממש יצר תפנית בהסכמה שלי, להביא ממה שיש לי לתת, ככה. תמיד שאלתי את התלמידות, מתי אני כבר אהיה מספיק ראויה, שווה, יודעת, רעותה? אתמול. התשובה היא אתמול. אתמול זה היה מספיק. ובעוד שבועיים זה יהיה מספיק פלוס 2, ובעוד שנתיים זה יהיה מספיק פלוס... זאת אומרת, ההבנה הזאת שיש לי המון מה לתת כבר עכשיו, וזה מדהים מה שיש לי לתת עכשיו. כאילו אנחנו מחכות שיגיע איזשהו רגע שזה יהיה כבר מספיק, זה מספיק. זה מדהים, זה לא מספיק, זה מדהים. זה מדהים מה שיש לנו לתת עכשיו. ואז העשייה שלי באמת התחילה להתרחב, רק מההסכמה שלי לבוא עם מה שיש. זה מדהים. ממש חזק ומעורר השראה, וגם כזה מרגישה שכל מי שעכשיו מקשיבה ורואה, זה כזה, לספוג את זה. ממש. אגב, ולתזכר את עצמנו, אני עדיין ממשיכה לתזכר את עצמי את זה כל הזמן, כי כשאני רוצה להוציא פרויקט חדש, ואני אומרת, מה, אני מתחילה מאפס? ומה שניתן, זה יהיה מדהים. ובעוד שנתיים, מה שאני עושה עכשיו, אולי יהיה אפילו יותר משוכלל. אבל עדיין יש המון ערך למה שיש לנו עכשיו לתת. מלא. כי אנחנו מתנה. כן. זה ממש, אני חווה את זה מהצד של כזה, להיות הפרפקציוניסטית. ודברים, ואת מכירה אותי. הכל מושלם. נייס. פיין. הדוק. כן, אני אוהבת. ברור, את גם מעולה בזה. את גם יודעת לעשות את הדברים פיין, ועד הסוף, אגב, שזה לימוד, אחד הדברים שאני אוהבת להגיד, זה שהדבר שבו אני יותר מדי, בתוך הדבר הזה גלום כוח מאוד גדול. עכשיו, ברור שאת, מהמקום הפרפקציוניסטי מאוד שלך, יש איזה משהו שלפעמים מבקש, כאילו, די, תוציא גם שזה לא, או כאילו מבקש איזון. כל דבר שבו אנחנו יותר מדי מבקש איזון. ועדיין אני מבינה, שאם יש משהו שבו אני יותר מדי, זה אחד מהכוחות, יש בתוך הדבר הזה כוח שלך. יש לך כוח אדיר. עכשיו, אני מאוד לא פרפקציוניסטית. יש לי שם כוח. אני יכולה יותר להוציא דברים, אפילו אם הם לא מושלמים עדיין. עכשיו, ברור שהדבר הזה עדיין מבקש איזון, זאת אומרת, תני עוד פיינטיונינג, עוד טיפה ליטוש, ועדיין אני מבינה שיש גם כוח בדבר הזה. כוח גדול. כן. מדהים שזה גם זה וגם זה וגם זה יש כוח, באמת כל אחת והחוזקות שלה. לגמרי. כן.
בטח אם הוא יותר מדי. אנחנו תופסים את זה כיותר מדי. אמרו לי שאני יותר מדי מתלהבת. נכון, אני יותר מדי מתלהבת. לפעמים זה מבקש איזון, ואני מבינה שיש בזה כוח מאוד גדול. כאילו. אגב, היותר מדי הזה, אני מרגישה שהוא גם ממש מתחבר לשליחות. כזה, לפעמים היותר מדי שלנו, היותר מדי שמה שאמרו לנו שהיינו ילדות ונערות והשתיקו וזה, וכזה, תנו לי להיות את היותר מדי הזה. כשאני יותר מדי, אני full on. ממש, ממש. אנחנו מפחדות להיות מוגזמות יותר מדי, שזה לא יתקבל, אבל להתבונן לתוך דווקא הדברים האלה שבהם אנחנו יותר מדי, זה רגע להבין איפה אני שלי, איפה אני כאילו במקומות שאני הכי זורחת בהם. כי כשאני מתלהבת, עכשיו שוב, זה יכול להתיש, גם אותי זה יכול להתיש, וזה ברור שזה מבקש בהרבה מקומות מינון. אבל כשאני מסכימה לבוא על 200 בהתלהבות שלי, אני הכי מביאה את המתנה שלי. הכי מביאה את המתנה שלי. וכשאת מביאה את הפרפקציוניזם שלך על 200, ואת לא אומרת לעצמך, אוי, וזה, ואני לא יוצאת עם זה, ואומרים לי כבר תפסיקי, את מביאה את ה-200 שלך, את מביאה את המתנות הכי גדולות שלך, ועוד דברים שבהם אנחנו יותר מדי. תחשבי שאם היינו ילדות, והיו אומרים לנו שהמתנה שלנו, שיש לנו מתנות שתמונות בתוך היותר מדי שלנו, הרי כמה אמרו לנו, ואנחנו בעצמנו כבר התחלנו להשתיק כל מיני דברים שאנחנו בהם יותר מדי, כאילו זה הפך להיות קול כבר מלכה בתוכנו, אני לא צריך שמישהו יגיד לנו מבחוץ את זה. כשאני שואלת נשים במה יותר מדי, הם ישר יודעות להגיד לי. זה כבר, לא צריך שאף אחד יגיד את זה. אנחנו יודעות את זה. אז אם היו אומרים לי, בת 12, ואני אוהבת להגיד את זה לנערות, בת 12 ומאג לנערות, ומה את יותר מדי? שאת רגילה שאומרים לך את זה, וכאילו, ואת מתביישת בזה, או מנסה להפחית מזה, או להסתיר את זה, אז שתדעי לך שבזה, יש כוח אדיר שלך. וואו. ולהרים את זה, ולהגדיל את זה. וואו, כמה שנים של קיבוץ, הסתרה, בושה, יכולנו לחסוך מעצמנו, מהילדות שלנו. ממש, מצמרמורת. גם אני. יואו, זה מדהים כמה נערות באמת צריכות לשמוע את זה. גם נשים, אבל גם נערות, ואז באמת לחסוך את כל ההתנגדות למי שאני באמת. בדיוק, בדיוק. להאמין שאני כבר שליחה בגיל 9, 8, אני כבר שם שליחה. כן. ואומרים לנו, עכשיו, אני רגע רוצה להגיד גם על הקיבוצים, שאומרים לנו שאנחנו יותר מדי, גם אנחנו עושים את זה, עשו לנו ואנחנו עושים את זה בעצמנו, כי זה לא פשוט להכיל קיצוניות, נכון? אז אנחנו מנסים להכניס את זה למסגרת, כאילו, תרגי, אל תגזימי בשום דבר, תגיעי לאמצע. זה לא קל להחזיק את זה. אבל אם אנחנו נזכור, יש לי ילדה שהיא אש וגופרית, זה לא פשוט. וגם עבורה זה לא תמיד פשוט, וגם היא בעצמה הייתה זקוקה לפעמים לאיזשהו איזון ומינון, וגם אנחנו שנמצאים לידה. ועם זאת, אני זוכרת שיש בתוך הדבר הזה כוח אדיר שלה, אדיר, הלהבה הזאת הדולקת, הבוערת, הסוחפת, היא כוח אדיר שלה. אז זה ממש דיאלוג בינינו, על זה שכאילו, לפעמים זה לא פשוט, שלא תכבה הלהבה הזאת, האש הזאת, הבוערת, היוקדת, הסוחפת את כולנו, כי זה כוח אדיר שיש לה. ודרך זה שאני מנסה להראות את זה לבנות שלי, אני מנסה להזכיר את זה גם לעצמי, למי שרק אפשר, אבל גם להזכיר לעצמי שוב ושוב ושוב. את המתנה הזו. כן. איזה דברים עזרו לך בדרך שלך ברגעי הקושי? כמו עוגנים, ככה שתמכו. אני רוצה להגיד, העוגן הראשון והכי חזק, אני חושבת שקופץ לי, זה הומור עצמי. וההומור העצמי זה רחב יותר מהמחשבה של כאילו לצחוק. זה לא לצחוק על עצמי, כמו לקחת עצמי קצת פחות ברצינות. את יודעת, זה כמו, אנחנו מצלמות, נכון? ואז אני אומרת, אוי, והזווית, והזה, והשיער. כאילו מצד אחד להגיד, אני לא כל כך חשובה. או זה לא כל כך חשוב, או אף אחד לא שם לב לפרטים, זה לצד זה שכאילו יש לי מה לתת, ויש תוכן, ויש עניין, אותו דבר כאילו גם בדרך שלי, וברגעים שניסיתי לפתוח דברים, ולא הצליח, ושפחדתי שאני לא אהיה מספיק טובה, וגם היום אני אומרת את זה, כשאני מכשירה מנחות, אני אומרת למנחות, אז גם היום אני אומרת לתלמידות שלי, שהולכות להנחות מעגלים, It's not about me, it's about that. זאת אומרת, זה כל הזמן להזכיר לעצמי,
שאנחנו באובר התעסקות בעצמנו. איך אנחנו נראות, איך אנחנו מדברות, מה עשיתי טוב, מה לא עשיתי טוב, מה חושבים עליי, מה לא חושבים עליי, וואו. כאילו רגע, לזכור, אוקיי, הסיפור הוא לא אני, סיפור הוא נתינה, סיפור מה קורה פה, ועכשיו זה מביא גם לצחוק על עצמי, אני גם צוחקת על עצמי, כן? על החשיבות העצמית הזאת, כאילו, נועה, בואי, נשמה. ואני ממש מצאתי, לבריאות. תודה. מצאתי לאורך הדרך, שכשאני אומרת לעצמי, נשמה, בואי. אז כאילו גם זה קצת מקליל כאילו את הכובד של ההתמודדויות, וגם מוריד מהכובד של החשיבות העצמית, הכל בסדר. ממש. ודבר נוסף אני רוצה להגיד, שזה ככה ממשיך מפה, אני קוראת לזה לשנות את כיוון התנועה. זה אחד הדברים שלמדתי מהמטפל שלי, אילן ארבל, שהרבה פעמים אנחנו רוצות לעשות איזשהו משהו. ואז אני זוכרת שרציתי פעם, הוצאתי איזושהי סדנה, ואז אמרתי, את מי זה יעניין, מי תירשם, זה לא מספיק טוב, אז מה יחשבו על זה, דעת, מלא אנרגיה עלה בחוץ. וזה לופים שאנחנו נכנסות אליהם. עכשיו, אני יכולה להגיד, כאילו, זה לא מספיק טוב, אני אתעסק בעצמי, אבל זה בעצם מתעסק במה בחוץ יחשוב על זה. ולשנות את כיוון התנועה, זה לנסות לשנות את המחשבה, או את התחושה של מה חושבים עליי, למה יש לי לתת. שינוי כיוון התנועה, מפזר את הלופ. ממש, ממש, וזה קורה לי בהמון רגעים עם חברות שלי, בסדנה שאני עושה, באיזושהי התמודדות שעברתי עם תלמידה. שינוי כיוון התנועה מאפשר לי להתעסק בנתינה, במה יש לי עכשיו לתת, במה אני מוציאה, לא משנה מה יהיה, לא מעניין אותי כרגע מה יהיה התגובות בחוץ, מה יגידו, טוב, לא טוב, מה אני נותנת. הדבר הזה מאפשר גם תנועה בעשייה, וגם שחרור מלופים. וואו, מדהים, מדהים, שני הדברים האלה הם כל כך חשובים. ממש. כן. מה זה אומר בעינייך להיות אישה מרפאה? אני הייתי אומרת, שואלת את השאלה, מה זה אומר להסכים? להכיר בזה שאני אישה מרפאה. כן, זה כמו להגיד מה זה אומר מבחינתך להיות שליחה. להכיר בזה שאני שליחה, להכיר בזה שאני מרפאה. זאת אומרת להבין שגם הבת שלי בת ה-17, היא אישה מרפאה. והבת שלי בת ה-13, היא נערה מרפאה. זאת אומרת, כשמה שנמצא מתחת לזה, זה ההבנה שיש לנו רפואה, שליחות, להביא לפה, דרך מי שאנחנו. ואין אדם שאין לו מתנה, רפואה, שליחות. והרפואה הזאת נמצאת במי שאני, בדרך שעברתי, שזה ממש מה שאני אומרת על שליחות. ולכן אני חושבת שככל שאני מסכימה יותר ויותר להכיר ברפואה שיש לי לתת, בשליחות שיש לי, שאני מביאה לפה, ההשפעה שלי גדלה. אז אני רגע לוקחת את זה במטעם ישר, ככל שאני לומדת את תוכי, ומה יש בי, ומה עברתי, ומה תהליך ההכשרה שהוכשרתי אליו במסע החיים הזה, אני יכולה יותר להביא את הרפואה שלי, את השליחות שלי. מה שאומר שאני יכולה להרחיב את ההשפעה שלי. זאת אומרת, ככל שאני מכירה יותר בזה שאני אישה מרפאה, בזה שאני שליחה, ההשפעה שלי בעולם גדלה. לגמרי. כן. לגמרי. ונגיד ועכשיו יש אישה שעכשיו רואה ומקשיבה לנו, והיא אומרת, אני לא יודעת מה השליחות שלי, או אני לא יודעת מה הרפואה שלי. אז איך בעינייך יכולה להתחבר לזה, וכן לגלות את זה? שני דברים. הדבר הראשון, זה להתחיל להסכים, להסתכל פנימה, בעיניים של חוקרת. כי אנחנו מסתכלות פנימה. אבל לרוב בעיניים מבקרות או מעריכות, כאילו בודקות את השווי, זה טוב, זה לא טוב, היה עדיף שזה יהיה פחות, שזה יותר, שזה לא יהיה בכלל, והמסע התבוננות פנימה, בעיניים של חוקרת שאומרות, וואי, מעניין למה זה נמצא פה, זאת אומרת, מעניין למה שכללתי את היכולת הזאת שיש לי, או מה קרה בעקבות ההתמודדות שעברתי בחיים שלי, ומה צמח ממני בעקבות זה.
זאת אומרת, ככל שאני מסכימה להתבונן עוד ועוד פנימה, וזה מסע חיים להתבונן פנימה, וללמוד את תוכי, ולהבין מה יש בי, ומה יש לי לתת, ולהסתכל בעיניים טובות על זה, מאפשר לי להכיר במתנות שיש לי לתת. זה הדבר הראשון. והדבר השני, זה בעצם בכלל ההיפתחות להבנה שכל מה שאני עוברת בחיים שלי, וכל מכלול הדברים שאני מכילה בתוכי, הם לא סתם, הם לא במקרה. לכל אחד מהדברים האלה יש סיבה ויש מטרה. וכשאני מסכימה, כשאני מקבלת ומבינה את הדבר הזה, אז מסע החיפוש שלי את תוכי, ומה יש בי, הופך להיות מיד מסע של שליחות. כי אם אני גם מסתכלת בעיניים טובות על מה שיש בי, ומבינה שלא סתם זה נשתל בי, או נולד איתי, או השתכלל בי לאורך השנים, אז אני מבינה שיש מטרה לכל זה. אז אני מחפשת איך אני יכולה לממש, או להשתמש בדברים ששוכללו בי, או שנמצאים בי, כדי לעשות טוב. וממילא, אני אכיר בזה שאני שליחה. כן, מדהים. מה לדעתך אנחנו כנשים הכי צריכות אחת מהשנייה? הדבר הראשון שעלה בי, ויש לו שני צדדים בעצם, זה להסכים לתת לך להביא את האור שלך. אבל איך אני אסכים לתת לך להביא את האור שלך? איך? אם אני אביא את האור שלי. כשאני אביא את האור שלי, אני לא אפחד שאת תביא את האור שלך. זה כאילו, זה ממש מערכת גומלין אחת של השנייה. כי כשאני הייתי אז, באותו מרחב שלמדתי הנחיית מעגלי נשים, וראיתי נשים שכאילו, ככה מביאות כאילו דברים שהן טובות בהם, ואז הבנתי בתוכי שמותר לי גם. זה לא שזה גרם להגיד, לא, להגיד, וואו. אז גם אני יכולתי להביא את האור שלי. עכשיו, אני הבאתי את האור שלי, הבת שלי יכלה להביא את האור שלה. עכשיו, היא יכלה להביא את האור שלה, החברה שלה יכלה להביא את האור שלה. זאת אומרת, זה ממש כמו הדבות שיוצרות את עצמן. כן. תביא את האור שלך. אני יכולה להביא את האור שלי, ואז תביא את האור שלך. וואו. איזה הפריה קורית מהדבר הזה, איזה מסע של שליחות קורה מהדבר הזה. תביא את האור שלך. תודה שאת מסכימה שאני אביא לפה את האור שלי. זה בדיוק מה שאת עושה עם קלפי אישה מרפאה. נותנת לכל אחת להביא את האור שלה. מאפשרת לך להביא את האור שלך. ואני מאפשרת להם להביא את האור. וואו, זה בדיוק זה. ממש, ממש. לזה אנחנו זקוקות. ועוד מזה. כן. כן. שכולנו נעיר. נסכים להעיר. ואז את תסכימי, ואז היא תסכימי, כולנו נסכים. כן. יס. תודה על האור שלך. תודה על האור שלך. תודה על האור שלי. ותודה על הקלף שלך. אני ממש אוהבת את הקלף שלך. אני חושבת שהוא גם הקלף בין הארציים, נקרא לזה ככה, כי כזה באמת המון קלפים הם, יצרת אותם ממש בעולמות, וגם לך היה חשוב שנביא משהו ארצי. נכון. רוצה רגע לשתף למה? אוקיי, לא חייב. יכול להיות שיש לי, יש לי תשובה לזה. אוקיי. היה לך חשוב. אני אמרתי את זה? כן. אמרתי את המילים האלה? כן. אוקיי. וואלה. לא, אני יכולה להבין. כן. אני אגיד לך מה. יש לי תשובה מעולה לזה. פעם כתבתי על זה פוסט, שאמרתי שמנחת מעגלי נשים לא חייבת ללבוש שרוואל, לשתות תה צמחים ולחבק עצים. כי יש לנו הרבה פעמים מחשבה שאנשים שמתעסקים ברוח, בהתפתחות, במודעות, זה המודל, זה האירוע. כאילו אנחנו שעות פעמים שרוואל, אנחנו כל היום מלטפות קריסטלים, ואז מה זה יוצר בעצם? שעולם ההתפתחות והמודעות והרוח זה לאנשים מסוימים, כשבעצם זה תורת חיים, זה הלחם והחמאה שלנו, הבסיס. ואני ממש ממש משתדלת שכל מה שאני מלמדת, קודם כל אני באמת יחיה ויעשה אותו, ושזה יהיה נגיש ואפשרי לכל אחד ולכל אחת. כי אני גדלתי בצפון תל אביב, במעוז הבורגנות, ובאתי מבית, אני יודעת שגם את בית מבית, לא בצפון תל אביב, אבל גם כאילו אדמה, בורגנות, כאילו עירוני מאוד, ואני רוצה להגיד
יש משפט שאומר, מציון תצא תורה. כאילו, דווקא מהמקום הזה שהוא לכאורה, כאילו, לא מחובר לעולמות הרוח, הכל בסטריאוטיפ כמובן, כן? אני לא אישה שלובשת שרוואלי, אני שותה תה ומחבקת עצים, אבל כאילו אני לא בהכרח הטייפקאסט המיידי שאתה חושב על רוחניות והתפתחות. ובחוויה שלי אני מביאה גשר בין כל מיני עולמות. וגם בזה, כאילו להביא את עולם הרוח וההתפתחות והמודעות לכל אחד ולכל אחת, שזה יהיה בסיסי בבית, שזה יהיה בסיסי במערכות יחסים. אני רוצה ואני חיה ככה את החיים שלי, הבורגניים, בפתח תקווה, ואני חושבת שכל אחד וכל אחת יכולים לחיות ככה, ולהביא, סתם נגיד, אני חושבת על עורך דין, שמתעסק בחיבור לשליחות שלו, איך זה משנה את המשמעות ותחושת החיות והתשוקה בעשייה הזאת. כי כל אדם יכול להיות מחובר לשליחות שלו, ללמוד את תוכו, להבין מה הוא מביא מתוך סיפור החיים שלו, מתוך האיכויות שלו לעשייה שלו. זה לא צריך להיות סותר, זה הולך ביחד, וזה מאפשר הרבה יותר משמעות והשפעה בחיים. לגמרי. תודה על זה. ואם יש עוד משהו אחד שככה בא לך לשתף את הצופות ולהתחבר לשליחות? אני אגיד. כן. שאחד הדברים שמאוד מאוד מאוד מרגשים אותי, זה לראות אדם בתשוקה שלו, מחובר לשליחות שלו. וכשאת פתחת את פרויקט אישה נשית, רגע, אני אעשה את זה שוב. וכשאת פתחת את פרויקט אישה מרפאה, וגייסת הרבה מאוד נשים, וגרמת לאיזשהו חיבור בין אנשים שכולן רצו, אפילו יותר ממך שזה יצליח, זה לימד אותי, קודם כל, מה זה להיות מחוברת לשליחות, ולתשוקה, ולסחוף אחרייך. כאילו אפשר להזיז הרים וגבעות, ולגרום לנשים להרגיש אולי אפילו יותר ממך את הרצון בהצלחה של זה. זה הייתה השראה עצומה בשבילי, לראות מה זה אישה במהות שלה, בתשוקה שלה, בשליחות שלה, וכמה שזה ממגנט, סוחף ומלמד. אז תודה על הלימוד המדהים הזה, לראות איך שאת יצרת את הקלפים האלה, וסחפת אחריך כל כך הרבה נשים, בזכות התשוקה שלך לדבר. תודה על זה. תודה לך. יש. אהובה. את רוצה ללחוץ לי יד כל הזמן, אני לא יודעת מה לעשות עם זה. אני רוצה לגעת בך. אני רוצה לגעת בך, אבל בחיבוק, לא כאילו... אנחנו פשוט יושבות כרגע. אנחנו אחרי זה. אז אנחנו עכשיו עוברות לחלק היצירתי. רפואה בלייב. אוקיי, אז... אני רוצה רגע להגיד רפואה בלייב, הרפואה קורית, כן. היא קורית. ברור, פשוט אין לי שם לחלק הזה, אז אני קוראת לו חלק אומנותי, אבל כאילו זה לא... רפואה מעשית. כן. רפואה מעשית. כלי רפואה. כן. אז עכשיו אנחנו נעבור לרפואה המעשית, ואני מתמסרת אלייך. אוקיי, בא לך לעשות את זה ביחד? כן. יאללה. אז בואי תעצמי רגע עיניים. תשבי בנוח שלך. דווקא מזרחית. איפה שבot, לא, איך שנוח לך. אוקיי. זה? כן, מאמן. אוקיי. אוקיי. אז בוא נביא רגע תשומת לב לגוף. מה קורה בגוף שלי עכשיו? מרגישה רגע את הישיבה שלך על הכרית של הכיסא. את הגב על המשענת. כפות הידיים על הברכיים. והנשימה מנשימה את עצמה. ובתוך המקום הזה, בואי נצא רגע ביחד למסע בדמיון. בואי נגיע ליער. ביער הזה את מוצאת את עצמך
באיזושהי נקודה שאת פוגשת כרגע, שאת מתחילה ללכת בה. פוסעת בתוך היער. את יכולה להרגיש את כפות הרגליים על האדמה, היא קצת לחה וקרה. את פוסעת והעלים מתנפנפים, יש רוח באוויר. הרוח פוגשת את הפנים שלך ואת השיער שלך. את יכולה לשמוע את ציוט הציפורים ברקע. והגוף שלך באופן טבעי נושא אותך בתוך היער. הידיים שלך מדי פעם מרפרפות על הגזעים והעצים שאת פוגשת בדרך. והרגליים שלך נושאות אותך עד לקצה היער. את לאט מתקרבת לקצה של היער. השמש יכולה ממש נכנסת מבין החריצים של העצים. קרניים דקות ועדינות נכנסות פנימה. ואת מגיעה עד לקצה. ובקצה יש צוק. ואת יכולה רגע לזהות שיש שם מישהי שעומדת על הצוק. הרגליים שלך ממשיכות לשאת אותך קדימה לכיוון אותה דמות. את מתחילה להתקרב אליה. ובמרחק מה שאת נמצאת מולה, את מזהה אותה. זו את, העתידית. תסתכלי עלייך רגע. תראי איך את עומדת שם. יש משהו זקוף מאוד ביציבה שלך. את מגשימה את עצמך. את בדיוק במקום ששאפת להגיע והרבה מעבר. את חיה במלאות. כולך מוגשמת. את מכירה את עצמך עד העומק. את חיה מתוך שליחות כל הזמן. את השליחות. תראי מה את לובשת. איך הפנים שלך נראות. השיער. העמידה. איך קמת בוקר? מי היה שם איתך בחיים המוגשמים האלה, המלאים? באיזה בית את חיה? מה קורה לאורך היום שלך כשאת כולך מוגשמת? מה זו העשייה המבורכת הזאת שאת חיה אותה? איזה רגשות נמצאים שם? אני יכולה ממש לראות אותם, את הרגשות האלה שחיים בך. האישה הזאת, המוגשמת שאת. איזה תחושות בגוף יש לך לאותה אישה. איך היא זזה? איך היא מדברת? ואיך היא מסתכלת? איך המבט שלה נראה? ואת עידית של היום, לאט לאט ממשיכה להתקרב אליה, והיא מסתכלת בך. את העתידית המוגשמת.
ואת מתקרבת אליה. היא ממשיכה להתבונן בך באהבה, באהבה גדולה. מתקרבת עוד קצת אליה. והיא מתקרבת אלייך. והיא אומרת לך משהו. מסתכלת אליה בעיניים. את מתרגשת. מתרגשת ממנה, מתרגשת ממה שהיא אמרה לך. כולך הודיה על הזכות לראות אותה, להרגיש אותה, להכיר אותה. היא מחייכת אלייך בהבנה. את מחייכת אליה, אומרת לה תודה. תודה. את אומרת לה בקרוב ניפגש. היא מהנהנת. ממש בקלות, כי את יודעת שאתם תיפגשו בקרוב מאוד. את אומרת לה ביי אהובה שלי. והיא ממשיכה להנהן. את לאט מסתובבת. מתחילה לפסוח חזרה לתוך היער מהצוק. הרגליים נושאות אותך, אפילו עם כלילות יותר. ממש כמו ריקוד. הפסיעות האלה חזרה אל היער. את הולכת, הרוח בפנים, האדמה קצת לחה וקרה. העצים מסביבך כמו עוטפים אותך. נותנים לך תחושה של בית ושל ביטחון. העלים מתנפנפים ברוח ואת פוסעת בתוך היער. בביטחון, במלאות. ועם כל כך הרבה אהבה בתוכך. לאט לאט חזרה הביתה. אני מזמינה אותך מתי שיהיה לך נעים. לאט לאט להזיז את כפות הידיים, את כפות הרגליים, ובזמן שלך לחזור לפה לחדר. וואו. אני רוצה להגיד שמה שהייתי הכי מזמינה עכשיו, תשבי עם עצמך ותכתבי. פשוט לכתוב את מה שעולה. בלי פילטרים של אוי נו באמת. פשוט מה שעולה. תודה. המסר שהיא אמרה לי זה, את יודעת, את צוללת את הדרך שלך. וואו. כן. וואו. כן. זה ממש חזק. כזה לא... הדרך הזאת לא נוצרה עדיין. את צוללת אותה. את צוללת את הדרך שלך. הייתי שמה את זה פה. כן. את יודעת, את צוללת את הדרך שלך. מדהים. וואו. וראית איך היא נראית? כן. זה קטע, גם היא הייתה יותר גדולה ממני. כאילו, בגובה. יואו. טוב, נעשה סיום. ואז אני אכתוב. נועד, בחיים שלי. תודה אהובה שלי. תודה על האור שלך ועל השליחות שלך, שמזכירה לכל אחת את השליחות שלה. תודה שהזכרת את השליחות שלי גם. תודה, ממש. את משהו. את משהו.
כן, מלא חוכמה ותבונה יש פה. מלא. ותודה לך ולך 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 ולכל מי שאיתנו בדרך הזו והצטרפה אלינו, ואני מקווה שככה ספגתן מלא תזכורת לשליחות שלכן ולאור שלכן, ומזמינה אתכן גם לנועה ולעבור תהליכים איתה. אתם רואות, לא צריך להראות במילים עוד, וגם אם אין לכם עדיין את הקלפים, למה? אז ממש מוזמנות לרכוש אותן, להצטרף אלינו לקהילה, לעשות את התרגיל של נועה, ולהעמיק עוד את השליחות שלכן ואת הרפואה שלכן. תודה. תודה, תודה רבה. וגם שתפו, איך היה לכם? מה לקחתנו מהפרק הזה? אנחנו כאן, מחכות לשמוע. לגמרי. כן. תודה רבה. מתי הרגע שעושים ככה? אז עכשיו אנחנו נעשה כזה, ואנחנו מזמינות את כל מי שאיתנו לעשות את זה. למה? כי זה כיף. וגם את כל היום לדבר ככה. ככה. ככה זה כיף. ככה. ככה. כי ככה זה כיף.